פרק כף זין. ותקרבנה בנות צלופחד בן חפר בן גלעד בן מחיר בן מנשה למשפחות מנשה בן יוסף, ואלה שמות בנותיו: מחלה, נועה וחוגלה ומילכה ותרצה. ותעמודנה לפני משה ולפני אלעזר הכהן ולפני הנשיאים וכל העדה פתח אוהל מועד למור. אבינו מת במדבר, והוא לא היה בתוך העדה הנועדים על אדוני בעדת קורח, כי וחטאו מת ובנים לא היו לו. למה יגרע שם אבינו מתוך משפחתו? כי אין לו בן, תנה לנו אחוזה בתוך אחי אבינו. ויקרב משה את משפטן לפני אדוני. ויאמר אדוני אל משה למור, כן, בנות צלופחד דוברות, נתון תיתן להם אחוזת נחלה בתוך אחי אביהם, והעברת את נחלת אביהן להן. ואל בני ישראל תדבר לאמור, איש כי ימות ובן אין לו, והעברתם את נחלתו לביתו. ואם אין לו בת, ונתתם את נחלתו לאחיו. ואם אין לו אחים, ונתתם את נחלתו לאחי אביו. ואם אין אחים לאביו, ונתתם את נחלתו לשארו הקרוב אליו ממשפחתו, וירש אותה, והייתה לבני ישראל לחוקת משפט, כאשר ציווה אדוני את משה. ויאמר אדוני אל משה, עלה אל הר העברים הזה, וראה את הארץ אשר נתתי לבני ישראל, וראית אותה, ונאספת אל עמך, גם אתה כאשר נאסף אהרון אחיך. כאשר מריתם פי במדבר צין, במריבת העדה, להקדישני במים לעיניהם, הם ממריבת קדש מדבר צין. וידבר משה אל אדוני לאמור, יפקוד אדוני אלוהי הרוחות לכל בשר איש על העדה, אשר יצא לפניהם, ואשר יבוא לפניהם, ואשר יוציאם, ואשר יביאם, ולא תהיה עדת אדוני כצון אשר אין להם רועה. ויאמר אדוני אל משה, קח לך את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו, וסמכת את ידך עליו, והעמדת אותו לפני אלעזר הכהן, ולפני כל העדה, וציווית אותו לעיניהם, ונתת מהודך עליו, למען ישמעו כל עדת בני ישראל. ולפני אלעזר הכהן יעמוד, ושאל לו במשפט האורים לפני אדוני, על פיו יצאו ועל פיו יבואו, הוא וכל בני ישראל איתו וכל העדה. ויעש משה כאשר ציווה אדוני אותו, ויקח את יהושע, ויעמידהו לפני אלעזר הכהן ולפני כל העדה. ויסמוך את ידיו עליו ויצווהו, כאשר דיבר אדוני ביד משה.